למה? נטלי, תעמדי על ידי אבא ולאמא. יאללה, תשבו ביחד, אני מצלמת אתכם. נטלי. לשמה, לא, קודם לאבא ולאמא ביחד. ליה, בואי. אחר כך, אחר כך, תשבי על ידה. הם קודם. מריטס, פיקצ'ו לא פונח היום. יאללה, אתל, אבי, חד, שתיים ושלוש. עוד רגע יותר קרוב. לא להיקוי נחה פעלינג נמל יונטינגן אה. יפה. עכשיו תשאירו ביום יום הולדת. ליה, תעמדי שם על ידיים. שלום. זה לבורח כיום יום הולדת. נטלי, תהיה לאמן. איקותיי דון. אני רוצה מה אודיינת. אולי, נה? הריקו? יאללה, נתנאל, שב שם. ליה, תסתכלי ליה. איזה בלות. נתנאל, בואו. נגפיקצ'ו na pala yung ano ko. Dalaga ko nakatayo na. Lia, tamdi. Yala, banot, atem. Tamdo biyakad. Natalie, at ba emsa? Mama, tikandri. יאללה, בננות, תסתכלו עליי, אחד, שתיים ושלוש. כל הכבוד. היום יום הולדת. תהיה יום הולדת, פסינת עלילה. נתנאל, תסתכל עליי. נתנאל, נתנאל ונטלי. אל תשימו שמת, נברך אותה ליום הולדתה. ביי! לה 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 היום יום הולדת, יאללה כפיים! היום יום הולדת לי נטלי. היום יום הולדת, היום יום הולדת לנטלי. חג לה שמח, וסלע בורח, היום יום הולדת לנטלי. יאללה אבי, בוא נראה מי יותר מצלמת יפה, יאללה נו אותי. נטלי, מזל טוב, נטלי. מזל טוב. רגע, תיזהרו. יאללה בננו, תעמדו. גם נתנאל, כולם ביחד. נענה עם המנטוי. נענה עם המנטוי. פחר נהר. אפשר את השאלה? לא, לא לך. איזה טעם זה? רגע, את מרגישה בפעם הזה. שלום, תמן תמה. תמן תמה מקפלת נא. אולי נמנה מדע? לא.
Busy ang mga punong tagapag mga tagapag ni litrato, busy nga. Bakit pumusit din yung silikon ate, mabutas mo ha. Bakit mapusit mo yung silikon kako, boy. Parang sarap nito. Saan daw ang silikon dyan, aray ko? Wag na mag-leg. Yung tissue mo nalang ilagay, Lola, wag sa plato. Hindi, kasi naano na, na-miss baka. Na-miss? Ah. Mote, take the girl's leg. Okay. Mas eh? La! Yes, nakpipi, Lia? Yes, nakpipi? Tagit, shalom, litita. תסתכלו עליי. ליה, אחת, שתיים, שלוש. הנה גם ששרבי. רואים, שרבי, רואים. סבא. סבא שרבי. איזה יפה. סי לולה, שרבי. יום כאן יענו. משפחת תימניה, שלמה. שרבי גם? כן, ממש תימניה, שרבי. אז רגע, זאת השאלה הזאת, עובדת בחשבונות, נכון? כן. בחשבונות. כן? לחיים, הרבה בריאות, לחיים לכולם, בריאות. לחיים, בריאות. אמן, אמן, אמן. רגע, ונצלם אתכם, 1, 2, 3. וואפה, כמה חתיכים, איזה החתיכים באילת. נו, מה קורה? May mga kontrata, Diyos ko, may yugara po. Kawawa naman yung bata, napaghatian niya yung mukha. Bigyan mo muna. Shirel, Ariana, ruto to ga? Ano ito, sila ko bigyan mo na tanito? Yossi. Ano ito naman lalaki? Luna, Luna. Miskin ang batang yung kinalahat yan ng mga. Diyos ko po, sa dalawa kaya tinse, tukli raklak. Yala, liya, tukli, venak nusim. Nusim, nusim. Diyos ko po, sana lahat ng apo ganyan. Kaki, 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 kaki. עכשיו זה ליה, ליה, זה שלך. מה אומרים קודם? לא, לעניות על הגם בגבובה. שבי ותוכלי.